סתם. מה אני עושה? אנחנו נסתדר בינינו, כי מצאתך בינינו בתור לוגיסטיקה וזה, ותפעול וזה, אנחנו אולי נעשה בארטר בינינו. בסדר? אז תראי מתי אני מתיישב לך ביומן, ואני אשמח עוד להכיר אותך בקרוב. טוב טוב מתעלים. ונאייס טוב. תאמין לי אחיך, האבא שלך, שומע? באו לי 200 חזנים. 200 חזנים אני שומע חזקה בשחר. ואת כולם מוצאתי. אינטראקציות על בסיס מקום פנוי, כמו שאומרים בבתי מלון. זה של השלט באמת. חכה נסיך, אל תצלם ככה. לא, תחכה דקה שהיא תסיים. אולי תתחיל מהסלון.